בנושא הסחות דעת ונהיגה. אז בואו נכיר את שני המתמודדים שלנו. הראשון, שאולי חדווה. ויום אחד רפאלו. אנחנו נראה לשני המתמודדים שלנו 3 סרטונים קצרים ונשאל אותם שאלות בנושא. המתמודד שיקבל את מירב הנקודות יזכה בפרס יקר ערך. אז בבקשה, בואו נצפור בסרטון הראשון. איך אני סודה מסתיק בלי טעם? וואי, איזה באסה, נראה לי שנדבק למסטיק לסודיאם ברגל. אני יוצא איזה טישו. נגרירה פה, אני נגרירה פה. והשאלה היא, מהי הסחת הדעת בסרטון וכיצד ניתן למנוע אותה? כן, שאולי. מי אוכל מסטיק? חמצוצים זה הרבה יותר טעים. אני מצטערת שאולי זוהי לא התשובה הנכונה. יונתן, יש לך תשובה בשבילנו? בסרטון הזה ישנן 2 הסחות דעת. הסחת דעת הראשונה היא מסטיק הנדבק לנעלו של הנהג, והסחת דעת השנייה היא כשהנהג מדבר בפלאפון באמצע הנהיגה. אפשר למנוע את שני המקרים האלה בכך שהוא יעצור בצד, יוריד את המסטיק, ובאותו זמן הוא גם יוכל לדבר בפלאפון. זכית ב100 נקודות. ואנחנו נגלים לסרטון הבא. את עולה כמו שמש היושבת מעליי ורושמת בקרניה את יומי. יואו, תראה איזה יפות. גשם על ראשי ועל פניי והמים שלפי לטעמי את ואני, את ואני, כן. והשאלה היא, כיצד גברים צריכים להתנהג כשהם רואים אישה המסנוורת את פניהם? כן, שאולי. אני הייתי פותח את החלון שרוק לה לו בובה, ואני גם בטוח שאני טועה. יונתן. כשאתה מסיט את מבטך, אתה מסיט את דעתך. לכן אסור להסתכל על הבחורה שעוברת במדרכה. אוקיי, אתה צודק, יונתן, זכית בעוד 100 נקודות. אבל הכל יכול להשתנות במשחק הזה, כי השאלה הבאה מזכה אתכם ב300 נקודות. יכול להיות כאן מהפך. אז קדימה לסרטון השלישי. לא, כן, אני לא שיחקתי כמעט. נו, תן לי. לא שיחקתי כמעט. זה לא בשבילך, נו, תן לי. אמא קנתה לי את זה. אתם תעירו את מתן. אבל לא אכפת לנו. התינוק התעורר, אני מבקשת שקט, זה לא לא אכפת בסדר. לנו, לא אכפת לנו. תן את הטלפון. לא רוצה. כן, כן. מספיק. אני לא יכולה יותר. מספיק. יואי, ואבוי לך. אני מצטער, מספיק. תן את הטלפון. כן, כן. שקט, אני אמרתי שקט, רועי ויאור, זה בלתי נסבל. אני לא מאמינה, הוא התעורר. מדהים, זה כל הקטע. לא חמוד, בוא, קח את החלק. רועי, לא רוצים. הטלפון שלי, גנבתי לך, אני... איפה החלב? אני לא יודעת איפה החלב. לא רוצה. והשאלה היא, מה הם הגורמים להסחות הדעת של האמא? וואו, כן, יונתן. אני יכול לצאת לשירותים? אוקיי, תחכה עוד כמה דקות, אנחנו בשידור חי. שאולי? הגורמים להסחות הדעת של האמא הם הילדים שרבו מאחור, ובכך הם העירו את הילד הקטן, ואז האמא התעסקה בתינוק שלידה, וקרה מה שקרה. כל הכבוד והבלתי יאומן קורה. 300 נקודות עברו לשאולי. שאולי! יונתן, מה קרה פתאום? למה לא ענית נכון? הוסחה דעתי, אני לא יכול להתאפק. אבל בינתיים אנחנו כאן חוגגים ניצחון לשאולי.
הסחת דעת בנהיגה עלולה לגרום לאיבוד החיים. לא חבל?